דדי שמחי. אני רוצה לתת קצת איזה פרספקטיבה היסטורית. אנחנו בעוד ארבעה ימים נציין את יום הזיכרון לשואה ולגבורה. וגם אז היו מעצמות, וגם אז היו יהודים, ולא בדיוק הפציצו את המחנות וכל הדברים האחרים. אנחנו צריכים להבין, לדעתי מה שקורה בכל הקמפוסים ובאירוויזיון ובאוסטרליה ובכל המקומות האחרים, זה קריאת השכמה קודם כל לנו. לנו, אנחנו צריכים להבין שאני אומר את זה כל הזמן, ואני לא אזוז מזה, רוצים להרוג אותנו, אז אנחנו לא צריכים להתנהג כמו זה בריון ולא להקשיב לאף אחד, אבל מצד שני להבין שאם אנחנו לא נדאג לעצמנו בראייה היסטורית, ולא לא ניכנע לתכתיבים שמושפעים כדי לעזור למדינות כאלה ואחרות, אנחנו לא נשרוד. ואני לא מתכוון שבתקופת ימי חיי, השרשרת היהודית תיקטע ותיגדע. זה הכל. אז נכון, סעודיה, להקשיב לבית הדין הבינלאומי, יחסים בינלאומיים, אבל בסוף, בסוף, בסוף. עוד ארבעה ימים, יום הזיכרון לשואה, יותר מזה, וקוראים עוד פעם מוות היהודים. אני אומר, ואמרתי את זה, ואני אומר שוב, כבר היום יש את המעצבים. המעצבים שמעצבים כבר את הטלאי הצהוב מודל 2024. דרך אגב, לגלות לכם סוד, הוא לא כל כך רחוק מהסימן שחלקכם עכשיו, או לפחות בצבע, שעכשיו בדש המעיל. יש פה איזה דז'ה-וו מטורף. זה המצב, וככה צריך להתנהג.